קיצר מה היה? אני ושילי הולכים לים, שכחתי את הבגד ים. אני הולך למציל, נותן לי חציל. בכלל נמדי בגד ים, מה קשור? ומה צ'ינו? צ'ינו בא למציל באחורה, מביל אותו. עכשיו מה? זה היה בדיוק באותו יום שהתפוצצה הפרשה עם הצוללות. ולא רק זה, חזרתי מהעבודה, אני רואה את אשתי עם כל החברה שלו יושבות בבית. אמרתי לאן אני אלך? נשארתי בבית, נראה לך, סילקתי אותה מפה, אמרתי להם אני פה, וזהו. אז הגעתי למכון כושר, אני רואה את הבלונדית הזאת ששמת עליה עין, אתה יודע מי זאת. כן, כן, עם החזה הגדול. אז קיצר ראיתי אותה, שאלה אותי עליך, אמרתי לה, תעזבי אותו, יש לו חברה, הוא מת. אמרה לי, אבל אתה נשוי. אמרתי לה, אז מה אם אני נשוי? בואי רגע, מפה לשם. אמרה, אני רק בעניין שלך, אני נדלקה לך שתקת לה את האוזן. יוסי, שומע, אנחנו חייבים לזוז, הוא מאוחר. איזה כיף היה, אה? כיף? מה כיף? הוא אכל לי את הראש, הוא לא מפסיק לדבר. אדם שהבציל ניצא להציל אותו, הוא מת. ומה מתברר? צ'ינו הולך עם אשתו. אז מה קורה עכשיו? צ'ינו הולך לקבל חבילה, בורח עם אשתו, והבלונדינית הזאת היא מהמכון כושר, זאתי שאמרתי לך מקודם שהוא רוצה אותה. מה שהיה אחרי זה... וואי, איזה כיף שזה נגמר, כמה... עכשיו, מה מסתבר? הבלונדינית הזאת שאתה חולה עליה, הוא חולה עליה. מה שהיה איתה, היא גם הלכה למציל, אבל שם הוא כבר לא נתן לחציל, לא נתן משהו אחר. תעיף את התחת שלך מהאוטו הזה. אז מה שקרה איתה, אחרי שהוא נתן לה את זה, זה... רגע, אני רוצה לקנות סיגרות, אני דקה חוזר. אין בעיה. חכו לי, אה? כן. סע, סע מפה, סע! וואי, מה, סוף סוף זה רק שנינו. שיהיה לילה טוב. לילה טוב. וואי, מאמי, יש מצב שאתה מכבה את האור? או, ככה בדיוק קראו לבלונדינית שרואי חולה עליה. אמרתי לך שקוראים לה, אבל לא אמרתי לך. יאללה, תכבה את האור, אני כבר גמור, אני צריך לישון.